שלום עליכם, עליכי השרת, וברוכים הבאים לעשרת הגדולים, גרסת הפריימריז. שלום לך, נדב אלימלך. שלום, אנרגזה. המתמודד על גליל והעמקים. איזה שבוע היה לנו. כן. איזה פריימריז, גם מפלגת העבודה, גם בליכוד, כמה הפתעות, כמה דרמה. מדהים. וואו. ואפילו היה גם קצת כנסת, שלמען האמת מסיפקה לפחות שני קטעים, לדעתי. הכי מצחיקים. הכי מצחיקים בעשירייה. בעשירייה שלנו, העשירייה שלנו היא עשירייה שנקבעת בצורה ממלכתית ורצינית. על ידי קבוצה שמתפקדים. שעושה שטויות. כן, בעיקר יוני אוחנה, הוא זה שעושה את הדברים האלה. אבל הכנו לכם באמת רשימה מאוד מאוד יפה, כאמור יש הרבה פריימריז בפנים. בשונה ממה שקורה בדרך כלל בכל מיני רשימות, אנחנו נתחיל דווקא מהמקום העשירי הפעם. ונלך על... משהו שעשה הרבה רעש. עשה הרבה רעש, כבר אפשר, הספקנו לשכוח את זה, כן? כן, הספקנו לשכוח. יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, רם בן ברק, מה קשן? מאוד שמחתי לראות שבצד הנכון של השולחן יושב ראש הממשלה לפיד, ובצד השני יושב ראש האופוזיציה נתניהו, זה מאוד הרגיע אותי. זה האיש, האיש שלא נותן גיבוי לשרים שלו, הוא לא נותן קרדיט לאף אחד, הכל אני ואני ואני. זה קשה לו במצבים האלה, ואנחנו מבינים שיש לו בעיות נפשיות כאלה ואחרות. ובסדר, אנחנו לומדים לחיות כל זמן שהוא האופוזיציה, הכל בסדר. כן, בעיות נפשיות, צריך כבר להגיד בהתחלה, רם בן ברק התנצל, חזר בו מהדברים האלה. ובכל זאת. יש איזשהו כלילות כזאת שרצים, אתה יודע, היה לי את זה גם לאמסלם, ועכשיו אנחנו מדברים על רם בן ברק, זאת לא פליטת הפה הראשונה שלו, היה גם את הלבנים והשחורים, אם אתה זוכר, שם בעבר. גם על כך הוא התנצל יותר נכון. אתה יודע, כולם תקפו מצד האופוזיציה, מצד נתניהו, צריך לומר, תקפו את רם בן ברק ישר. הוא מדבר על מחלות נפש, והם שכחו את הקמפיין שהם עשו לפני שנה. וזה היה קמפיין ממומן ומסודר. נכון, ולא אמירה ככה פשוטה, כן, אגבית, באיזה רעיון ברדיו, זה ממש היה קמפיין שלחו לראש של בני גנץ. לא זה בסדר ולא זה בסדר, רק נאמר, רם בן ברק היה צריך לסנן את המילים שלו ולחשוב טוב. אתה יודע, נורא מצחיק אותי, אני שומע כאילו כל מיני אנשים שתוכחים בנתניהו, חלקם בתקשורת, על כך שמדברים עכשיו על ניסיונו של בני גנץ. כדי לנגח את יאיר לפיד, הם אומרים שמי שניהל את המבצע, את עלות השחר, אגב, היה גם מבצע צבאי, השבוע הוא נגמר. נדבר עליו. מי זוכר בכלל? כדי לנגח את לפיד, אומרים, האיש האחראי הוא בני גנץ, הוא זה עם הניסיון, הוא זה, וכמו שאתה אומר, היה פה... שכחו שהוא, אמרו שהוא לא קשיר. שהוא לא קשיר, הוא לא אפוי, אמרה מירי רגב, כן? אז כן. איזה יופי, זה הפוליטיקה, תמיד מאוד קוהרנטית. אנחנו הולכים עכשיו, אפרופו מירי רגב, למקום התשיעי. אפרופו המבצע גם. אפרופו המבצע, אני חייב להגיד לך, זה הקטע שחנק אותי מצחוק ברמה שלא יכולתי לתפקד, אבל יש גם הסבר. ואז גילית את ההסבר. אז במקום התשיעי, מירי רגב. זה לא בבון, זה קוף. אני שמחה כמובן על הפעולה היזומה הזאת, אבל גם בעבר היו פעולות יזומות. גם אנחנו בעצם חיסלנו את ג'אברי, מפקד החמאס בעמוד ענן, וגם את בתה אל בתה בבבון בחגורה שחורה. אנחנו עשינו בהחלט מבצעים יזומים כאלה גם בעבר, וטוב שצהל ממשיך לעשות כאלה מבצעים. בבבון בחגורה שחורה. אם הם היו עושים חיפוש קל בגוגל, הם היו מבינים שאבו אל עטה כונה הבבון על ידי מערכת הביטחון וצה"ל, כך התייחסו אליו בקבינט המדיני-ביטחוני. אבל הם כל כך יהירים, הם כל כך חושבים שהם יודעים הכל, שמה אכפת להם לטעות בפרטים, העיקר להעליב והעיקר לפגוע. לא יעזור לכם. אבו אל-עטה מכונה הבבון. בבון? תראה, אני אומר ביושר, אני לא ידעתי שהוא מכונה בעגה הצבאית כבבון, אבל כשהיא אמרה את זה, אני חשבתי שזה בסדר, כי היה איזה קטע, לא, היה איזה קטע בטוויטר. גם אם לא היו קוראים לה בבון, אז זה בסדר שלי קורא לה בבון? כן, לא, אני אסביר רגע למה. כי היה קטע בטוויטר, ובכלל, ברשת החברתיות שכולם דיברו על רן כוכב, דובר צה"ל, ששכח את השם של האור וזה, אתה מכיר את הקטעים האלה. כן, תייסיר ג'אבר. היה לו הרבה קטעים שלא שכח. אני לא שומע. נכון, אני לא שומע, איך קוראים לו, משהו. אז אני אמרתי, תראה, רן כוכב, איך עושים את זה? מירי רגב, דוברת צה"ל לשעבר, כן? גם היא הייתה דוברת קודמתו בתפקיד. אז תשים לב איך עושים את זה. רן כוכב יכול להגיד הבבון. נכון. זה בסדר. אבל לא דיבר על הבבון, דיבר על... יכול להגיד המחבל, אם אתה לא רוצה להיות כל כך גס רוח. נכון, צודק. אני אגיד לך מה, צריך להגיד את זה ביושר, זה לא שם באבו אל-עטה. זה לא שם שאפשר לזכור. בהא אבו אל-עטה. זה קשה. ולכן אני חושב שצריך לדבוק בבבון
אני חושב שמירי רגב תפסה פה קאץ' פרייז, וגם אם היו קוראים ככה מערכת הביטחון. אתה יודע, אני חושב שמערכת הביטחון, כל פעם שהם מתחילים, צריך לראות מה קורה עם... ולהגיד את זה במחשבי הקשר גם. זה אבו אבא, בא לטה, לטה בו, עדה. עזוב, קרא לו הבבון, נראה כמו בבון, קרא לו בבון. וזהו, אז אני חושב שפה עלו על דבר. אגב, יש אנשים עם שמות קשים, לדעתי צריך לדבוק בכינויים. והמחבל הזה צריך לבקש שיחה מקהילת הבבונים. נכון, אגב, תכלס. שמדביקים את שמם. שהם חיה מקסימה, והוא ממש היה חיה לא מקסימה בכלל. טוב, עכשיו... אנחנו מגיעים להקטע בוועדה. הקטע הוועדה השבוע, ועדת המשנה לעורף. אני אומר דבר כזה. שעוסקת בעורף, ועדה מאוד מאוד חשובה, מיוחד אחרי המבצע. נכון. גדי ירקוני, ראש מועצה, אשכול. אשכול. לא נרחיב, תראו את הקטע ותהנו. זה המקום השני. דברים שצריכים שנה לסדר. גדי, רק פה, סליחה גדי. רגע, מירה. כן. את 232 אין צשר ספק שזה יותר חשוב. ליבי, את נכנסת, את חיילת זוזי. הבת שלי הגיעה לבקר אותי מהצבא. זוזי, את בוועדת חוץ וביטחון, עשו קירו אותה. רגע. היא בחטיבה הדרומית משרתת. טוב, ליבי זוזי. אתה רואה, אם היית נותן לי לדבר, היית יכול לתת לה נשיקה בינתיים. כן, זהו, את רואה, אני לא רואה טוב בצד הזה, אז לא ידעתי שהיא הגיעה. קטע נהדר, אבל מעבר לזה... קטע מצוין, קטע מעולה. ואני חושב ש... מעבר לחיילת, המבט לאן? המבט הוא למקום הנכון, זה באמת קטע מצוין, נדב. עכשיו, אתה יודע, הוא כאילו... הוא אומר לה זוזי, הוא מבין שהמצלמה שם. אז למה ראש במחשב? אני לא... פשוט מקריא את הדברים שהוא רצה לומר. אבל זה פשוט... זוזי. אני מבין שהמצלמה היא שם. אני מסתכל שם. קטנה. אבל אני מסתכל שם. אני רואה שם. אפשר להגיד את זה. אתה יודע, הוא קולט כאילו ש... היא לא מפריעה למצלמת מסך, שיש מצלמה למסך. אולי הוא חושב שגם בשימוש... אני אומר, אנחנו צריכים את המשך התוכנית לנהל ככה. שאני יודע שיש שם מצלמה, אבל אני כאילו בוחר... להסתכל על מצלמה 2 ולא לאחת. קטע נהדר, אני לא יודע למה כל כך מצחיק אותי הדברים. אלו אתם הכי טובים. כן, אבל גם זוזי, זוזי, הבת שלי הגיעה, זוזי. גדי ירקון, גדי ירקון איש. היא חיילת, אסור להצטלם. אסור להצטלם. כן, אבל היא לא מצטלם. והיא בגב. אתה מסתכל עליה. גדי ירקון איש מקסים. טוב, חוזרים למבצע הצבאי, ליום שאחרי, אולי גם היום שלפני. זה לא מצחיק. צייץ מהר מאוד על אותם חיילים, על אותו חיילים, על אותם ילדים, על הירי הכושל בג'באליה. אתה יודע מה הסיבה שהוא צייץ עליה? מה? אז הנה, בוא תראה במקום השביעי. מי שפתח במלחמה אחראי על כל הקורבנות, גם פלסטינים, גם ישראלים. ואין קורבנות ישראלים לדבר על האיזון. אני לא יכול להיות אדיש כאשר בני עמי, בני עמי, בעזה זה בני עמי, נקטשים על ידי מכונת מלחמה והרס, שהיא אחת האכזריות ביותר בעולם. מכל אלה שתקפו אותי, כל השקרנים של השרים, ידיהם מגואלות בדם של אלה קדום, חייה של אלה קדום, ועוד 15 ילדים, זו התמונה. 15 ילדים. אתה יודע שאותם הרוגים... אתם לא ציינתם את שמותיהם. אתה יודע שאותם הרוגים, אבל רובם נהרגו מירי כושל של הג'יהאד? אתה עכשיו מטעה את הציבור. מילא דיברו על התקיפה בג'בל. אגב, למה אני צייצתי? כי ראיתי את אולפן 12, היה כתוב צהל תקף בג'בליה. אני טועה את מי אתה מייצג. אני מייצג. תשמע, קודם כל זה התיעוד של אותו טיל, אחד מהטילים אגב, שירה הג'יהאד האיסלאמי ועשו, היה נפל פשוט ונפל על בית בג'באליה. אני חושב שאחמד טיבי עשה פה פאול גדול וקשה לו להודות בזה. הוא בעצם רץ עם הידיעה הראשונה. משפחה נפגעה, ילדים נפגעו, הלך מרח את זה בציוץ בטוויטר, והיה לו קשה להודות שהוא טעה. היה לו קשה להודות שהוא צריך למחוק את זה, והוא הרבה פעמים מתלונן על פייק ניוז, זה הציוס, על פייק ניוז, על כל מיני דברים שישראל עושה ודברים כאלה, ופה הוא רץ all the way על פייק ניוז. צריך גם לקרוא, אתם רואים, אתם רואים, הוא משים כאן ישראל, the rights to self-defense, הוא בעצם כאילו מדבר על, תמיד על הטענה של ישראל שהיא רוצה להגן על עצמה, אז הנה, ככה היא מגנה על עצמה, כשהתברר באופן די ברור, זה לא ישראל שם,
וחבל שהוא נופל הפייקים האלה. אחמד טיבי במהלך כל הרעיון הזה אמר לנו והזכיר שמות של ילדים וילדה ובכלל שנהרגו. אני שוב, אני לא אתחרה, לא באמפתיה, לא שלו, כלפי הצד השני, כלפי הצד שלנו, לא שלנו. יש אמפתיה, ילדים לא צריכים להיהרג, ילדים לא צריכים להיות במלחמה. חד משמעית. אבל להגיד שישראל היא זו היוזמת לצאת למלחמה, נכון, היא יצאה לסכל את זה ששבוע שלם, ארבעה ימים, ישבו ילדים, משפחות, אנשים, נצורים, החיים שלהם פשוט נעצרו. ולכן ישראל יצאה, כי אם החיים לא היו נעצרים שם, ולא היו אומרים לו אנשים לא לצאת מהבתים, ולא להסתובב, בגלל שהיה איום לירי נוטט. אז היה ירי, ומי שהיה מתחיל את הסבב לחימה הזה, זה היה הג'יהאד האיסלאמי. ולכן ישראל הסיכלה את זה, וזה לא עניין של, אתה יודע, אי אפשר להגיד כל הזמן להאשים, זה להסתכל ככה ולהסתכל ככה. בסוף, ילדים לא צריכים להיות במשוואה הזאת, נכון? וישראל עשתה כאן מבצע סופר ממוקד. מזכיר לך, הזכרתי את זה גם לאחמד טיבי, שחיילי צה"ל, טייסי צה"ל, טסו שלוש פעמים, עשו שלוש גיחות כדי לחסל, לסכל את אותו מחבל, את אותו בכיר ג'יהאד בדרום, ופשוט חזרו כי הם ראו ילדים. כן. איזה עניין, אתה יודע, העניין של הסכסוך מי התחיל זה עניין של נרטיבים, אבל לפחות בקטעים האלה של העובדות צריך לעשות את זה, וחבל שזה נראה ככה, וזה עשה נזק גדול, אפשר להגיד שלא. טוב. חוזרים לוועדות השנים, צוחקים עכשיו. קצת צוחקים, כן. נירה שפק היא יושבת ראש ועדת המשנה של ועדת חוץ וביטחון. אותה ועדה. אותה ועדה, יושב ליד היושב ראש ועדת החוץ וביטחון, רם בן ברק. על הרפרנס אתם יכולים ללמוד לבד במקום השישי. אני חייבת להגיד שקיבלתי שיתוף פעולה מדהים. אנחנו עשינו כאן דיונים, ורם אומרת על זה, בסרט אישה יפה, היא אומרת, כשהם יורדים במעלית, אם אני אשכח להגיד לך, אחרי מאוד נהניתי. אז אני כבר עכשיו, כדי שאני לא אשכח, אני אומרת לך, אם אני אשכח להגיד לך, אחרי מאוד נהניתי. הם יצאו לטיול, הם יצאו לטיול, בואו נשים את זה על השולחן, הלו. מי שזוכר, הם ירדו במעלית לארוחת ערב, אני מבהירה את דבריי. אז מראש אני אומרת תודה. אבל אני מוכן לקבל כל פירוש. אוקיי, אני הבהרתי. לשומעי ולמפרשי, הובהר הנושא. זה מה שקורה כשאתה לא כותב משהו ויוצא לך באינסטינקט. ניר, בסוף התוכנית, אם אני אשכח להגיד לך, נהניתי. זה רק בגלל הטיול שעשינו, גם אני מאוד נהניתי. זה בגלל התוכנית, כן? כל מפרשי וכל מי שלא הבין, זה בגלל התוכנית, כן? הסרט לא מדבר על יצאנית ואיש... ג'וליה רוברטס. ג'וליה רוברטס, כן. אישה יפה. אגב, רק רפרנס... רם היה כל כך נבוך. אני מיד אגיד על זה משהו, רק היא אומרת, זה מה שקורה כשאתה לא מכין, כשאתה לא הולך על מה שכתבת, תספרי את זה לאורנה ברביבאי, אין ערך הדברים האלה. אז אולי כדאי לכתוב. כן, עכשיו אני יכול להבין... להקריא מהדף. כדאי. עכשיו אני יכול להבין את נירה רוברטס שפק בקטע הזה, כיוון שרם בן ברק מזכיר קצת את ריצ'רד גיר. בוא נודה על האמת. יש פה וייבים של ריצ'רד גיר, מסער הלבן, איש כזה מסוכה. זה, מוסר. אתה מסתכל על רם בן ברק, עולה לך אישה יפה? תודה רבה. למי? יפה. אם כן. עוד מישהו שיש לו מה שנקרא וייבים של ריצ'רד גיר, הוא שר הביטחון בני גנץ, שהשבוע, אפרופו מבצע עלות השחר, עשה קצת מה שנקרא תפס אמריקה. ואנחנו מתכוונים כמובן לתיעוד הזה מתוך חיסול אחד מהבכירים בג'יהאד. אתה פשוט להגיד הבבון. אני אגיד הבבון, אבל זה היה חאלד מנסור. חאלד מנסור. אה? השני. נזכרת. מה הכינוי של חאלד מנסור? נקרא לו אח בראש. בראש שלי זה מסתדר. כן, אז... התמונה הזאת, כן. היא מגיעה אחרי שבני גנץ, יושב ראש מפלגה בישראל, יושב ראש כחול לבן התקווה החדשה, אומר, חבר'ה, אנחנו עושים סטופ, אנחנו מקפיאים את הקמפיין הבחירות שלנו בזמן המבצע הצבאי. אממה, פחות מקפיאים. מי עושה את הקמפיין? מי מוציא את התמונות? זה לא בשביל הקמפיין, זה בשביל להראות לך את העבודה הרצינית שעושים במשרד הביטחון. מזל שהוא לא צילם והוציא תמונות שלא יושב בכיסא כאן, בקומה 14 בקריה, עם רגליים על השולחן. מה זה? עושה הומאז' לאובמה, נדמה לי, נכון? שישב ככה בזמן החיסול. היה חסר לי את הילרי קלינטון. הילרי קלינטון, שמזועזעת. מי היה פה הילרי קלינטון שלו? אני לא יודע.
אורית פרקש הכהן. אורית פרקש הכהן, יפה. כן, אגב, בסוף זה נגנס, הקמפיין הזה. זאת אומרת, בני גנץ הוריד את זה אחר כך מהרשתות החברתיות למיטב הבנתי של כחול לבן. אגב, יש גם את העניין הזה הקטן. שלהצטלם עם חיילי צה"ל. אתם זוכרים, אולי שכחתם, ב-2019 מפלגת העבודה עתרה נגד נתניהו לוועדת הבחירות המרכזית על כך שהוא מנצל את מעמדו כראש הממשלה ושר הביטחון כדי להצטלם עם חיילים. ויושב ראש ועדת הבחירות המרכזית אמר, יש להימנע מצילום עם חיילים ולהסיר את כל הפרסומים האלה. מה קרה? עכשיו זה בסדר? אגב, בני גנץ, אני עוד יכול להבין, הוא שר הביטחון. אבל ראש הממשלה, יאיר לפיד, העלה סריה של תמונות שלו בחמ"ל, ופה, וזה מוקף בחומה חקי. הרי זה הקמפיין להראות שאנחנו מדינאים, שאנחנו יודעים לענות לטלפון האדום. אבל אנחנו בבחירות ולא מנצלים תמונות עם הצבא. נכון מאוד. אפרופו בחירות ואפרופו נתניהו, הוא יודע איך לעשות קמפיין לפריימריז שהוא לא מועמד. איזה כיף לו. הכי תכף. שהפריימריז לא נוגעים לו. היה לו פריימריז קשה, אבל על הרשות. אני מבקש ממך. על הרשות. להתמודד עם עצמו. להתמודד עם עצמו. נתניהו התמודד מול ביבי. אתה יודע איזה קשה זה להתמודד עם עצמך? זה ממש קשה. אתה מתמודד עם כל הקשיים שלך, בדיוק. כל הקשיים, כן. אז נתניהו עולה על משקפי שמש, זה הטרנד החדש שלו, והוא במקום הרביעי. ליכודניקים יקרים. ביום רביעי הקרוב יש פריימריז. בוחרים נבחרת מנצחת. צריכים להפקיע ולנצח. זה תלוי בכם. כדורגל אפשר לשחק בכל מקום, בליכוד אפשר להצביע בכל מקום. יוצאים מחר למסע להחזיר את ישראל ליציבות. מצביעים כולנו בפריימריז. ניצחון ענק למדינת ישראל. ביי. כן. יאללה, אחרי שהוא למד לתדלק, גם הוא למד גם לנהוג. למד לנהוג. חשבתי זה, באמת הרבה שנים הוא לא נהג. בוודאי. הוא נוהג רק ב... אתה חושב שהוא זוכר לנהוג? זה כמו אופניים כאילו? אתה יודע, יש כאלה שאומרים שזה כמו אופניים? אם נוכל מיד לראות, לפי האחיזה של ההגה, נראה לי שהוא לא כל כך זוכר. לא, גם נתניהו. יש איזושהי אחיזה כזאת הוא של... הוא יושב ברכב ממש קטן, זה רכב כן, מאוד זה קטן. זה הפיאט ה-500. הנה, יכולים לראות את זה עכשיו. מאוד לא נוח. יש משהו באחיזה של 10-2. נראה שמידע על קצת תלמיד לנהיגה, נכון? כזה מין כזה, מאוד, היית מצפה, אתה יודע, מנתניהו שישב ככה, לא, יש משהו כזה. נראה לי שהוא חשש קצת. כן. גם, זה בתוך החניון לדעתי. זה בתוך חניון, בוודאי. זה החניון של מצודת זאב לדעתי. אז זה ממש, זה נסיעה של... אם זה החניון של מצודת זאב, זה חניון שאתה יכול רק לפוצץ את האוטו שלך שם. יכול להיות, יכול להיות. בגלל זה הרכב קטן. נכון. אתה יכול לזוז שם עם הרכב. נכון. אבל כאילו רוצים לשוות לו מראה של מגניב, נכון? משקפי שמש של הרייבן, נכון? על קנדי, הכדורגל, פיאט 500 לבנה. כן, אבל לא להרבה זמן. עשתה לו טוב כי הוא רוצה לחזור חזרה. כן, כן, הוא רוצה לחזור, אבל עשתה לו טוב, הוא הכיר, הוא למד, הוא באמת, הנה, חזר לנהוג קצת. נכון. מכיר את יוקר המחיה, יודע מה זה לתדלק בכל כך הרבה כסף. שאנחנו נענקים בחיי היום שלנו. אני רוצה פעם בית נתניהו, הוא הולך... מסתובב עם סמארטפון. הוא הולך לסופר, עושה סופר. אבל אתה יודע, שיום שישי בצהריים עם קפקפים, שורץ, וזה... תגיד לי, כמה זה על המגבונים יש לך הנחה? אני רוצה אותו כזה, עד הסוף. זה נראה לי קצת יותר קשה לו. אם אתם כבר לוקחים אותו עממי, אז שיהיה עוד דווי. אבל זה קצת יותר קשה לו. כי כולם באים אליו לקראתו. קשה לעשות, רגע, אני בוחר עגבנייה. הוא היה בסופר, בקרן מלחה, אבל לא עשה סופר. הוא רוצה אותו סופר. אוקיי. כאילו, הדברים שאני רוצה, לפעמים אני אומר לעצמי, מה אתה רוצה? אוקיי, חבר'ה, היה פה עוד פריימריז, וזה לא היה בליכוד, זה הייתה מפלגת העבודה, וגם היא שינתה את פניה, מה שנקרא. שינתה את פניה לגמרי. במקום הראשון, מי שצופה בערוץ הכנסת כמובן מכיר, אבל יכול להיות, הרבה אנשים שאני מכיר לא מכירים את המקום הראשון. חברת הכנסת נעמה לזימי עושה היסטוריה. תראו את הקטע היפה הזה. מרגש לעמוד במקום הזה, מרגש להיות יחד עם הרשימה המדהימה הזאת. אני גאה להיות במפלגה שבה ילדה שהתרוצצה בסניף של מגדל העמק יכולה להגיע למקום ראשון בפריימריז.
נעמה לזימי. באמת כבוד. מדהים, לא, זה בעיקר מדהים. איזה דרך. חברת כנסת שלא נכנסה לכנסת. חברת מועצת עיריית חיפה לפני שלוש שנים. התקדמה ברשימה בגלל שנחמן שי התפטר מהמקום שלו כדי להיות שר מקצועי. ואז היא התקדמה, ואז נכנסה במסגרת החוק הנורווגי להיות חברת כנסת. עשתה עבודה, צריך לומר, באמת מרשימה כפרלמנטרית בקואליציה. והנה, הציבור של הבוחרים של מפלגת העבודה הראה את מה שהוא חושב. וצריך לומר שגם הציבור של הבוחרים גם השתנה. נכון, בדיוק. כי אם אתה מסתכל על הרשימה בסוף, הרשימה הזאת היא הרשימה של אנשים שמכירים את הכנסת. זאת אומרת, מתפקדי העבודה מכירים את הכנסת ואת העבודה. זאת אומרת, אם תלך למצביעי מפלגת העבודה, אני לא חושב שממקמים תלזים במקום הראשון. כן. אבל מי שכמו שאתה אומר, מכיר את העבודה שלה, קנה לפרט רייטן, קנה לגילת קריב ורם שפע, מעמידים פה רשימה צעירה מאוד, עד גיל 50, חוץ מהיושבת ראש שהיא 55. אבל במקום שבו יש הרבה מאוד צעירים, אין מקום כל כך לוותיקים. עומר בר-לב, כן. נחמן שי, נדחקו אחורה. ולדעתי למפלגת העבודה אין כמעט אלקטורט של אנשים מבוגרים, וזו יכולה להיות בעיה. וצריך לומר ששיטת הריצ'רד של האיזון המגדרי, היא באיזשהו מקום גם, אתה יודע, פוגעת בנחמן שי, שהיה אמור להיות לפי הקולות במקום העשירי. עזוב שזה לא ריאלי, כן, לפי הסקרים, אבל הוא היה אמור להיות שם, הוא נדחק למקום ה-17. נכון. גם עומר בר-לב, אבתיסאם מראענה, עקפה אותו. עומר בר-לב, 7-8, וכן הלאה. הסיפור מעניין במפלגת העבודה. באיזון המגדרי? אתה יודע, בדרך כלל זה נועד כדי לתת לנשים. רם שפע, הגבר נהנה מהאיזון המגדרי הזה. נכון, בדיוק. אז אנחנו רואים שבמפלגות שמקיימים בהם פריימריז, יש עוד שתיים כאלה, הציונות הדתית ומרץ, יש שינויים משמעותיים ברשימה, התחדשות, מביאים את כל העם, צריך להגיד את האמת, כל הציבור. הם משפיעים מאוד על על העניין הזה. דיברת עוד מילה על המבוגרים במפלגת העבודה. כ-17,000 אנשים לא יצאו להצביע, וכשאני אומר יצאו, זה באמצעות הסמארטפון, אפילו לא צריכים להגיע. נכון, היו גם קלפיות, פיזיות, אומנם מעט, אבל היו, אבל הם לא עשו את זה, לא הצביעו. וככל הנראה מדברים שזה המבוגרים שלא הצביעו. נכון, וגם לא יצביעו לדעתי למפלגת העבודה. טוב, בואו למה שנקרא למיין איבנט, כן? הפריימריז בליכוד. נכון לצילום התוכנית הזאת, זה עוד כמה אחוזים חסרים כדי להבין לגמרי איך נראית הרשימה, אבל זה ברור שהיא משנה את פניה, בעיקר משנה את המיקומים שלה. אז הנה, במקום השני צופים במדגם. זו דרמה. כן, ממש. איזה מתח, עד הרגע האחרון. איזו עבודה קשה, זה פריימריז. מה, בוא נדבר על הבן אדם שנמצא פה במקום הראשון, יריב לוין. זה האיש שאני חושב שמאז שהוא בכנסת לא שינה את האג'נדה שלו, והאג'נדה שלו היא שינוי מערכת המשפט. כל הליכוד זז לכיוון יריב לוין בהיבט הזה. הרשימה הנוכחית. כן, ובכלל, אני אומר, התפיסה עם הסיפור של נתניהו והחקירות וכתב האישום והכל, כל הליכוד, במידה מסוימת, הרבה מאוד חלקים בימין, זזו לאג'נדה שבה איתה יריב לוין התחיל בכלל את הקדנציה שלו כחבר כנסת, ועכשיו הוא מקבל את התשופר על העבודה הקשה שלו. השאלה הגדולה עם יושב ראש המפלגה שהם בנימין נתניהו, אם יחזרו לשלטון, ייתן יד למהלך הזה, יעשו את הדבר הזה. שמע, הרי היה לו זמן לעשות את זה. הרי לוין היה שם לצידו הרבה שנים, נתניהו היה ראש ממשלה הרבה שנים, ולא עשו את זה. השאלה אז נכון, נתנו את התירוץ של כחלון, נתנו את התירוץ של הזה, אבל עדיין יכול לעשות את זה. אם יש 61, זה באמת יהיה המבחן. זאת אומרת, אם יש לו 61 בלי אף מפלגה אחרת, אלא רק הגוש שלו הימני, ויש הרבה מאוד אנשים שם שרוצים לראות את הדבר הזה, יהיה מעניין לראות אם נתניהו הולך לכיוון. מה שכן, הרשימה, כמו שהיא נראית, עם אוחנה ואמסלם במקומות הגבוהים, וגם טלי גוטליב, עורכת הדין, במקום ריאלי, וגלית דיסטל גבוה וכן הלאה, ומירי רגב בעשירייה הראשונה, זה מקשה מאוד על קמפיין הממלכתיות של נתניהו. הקמפיין שנתניהו הלך עליו, והצורה שלו להראות, אני לא מפחיד כל כך, אל תדאגו, אני לא הולך להקצנה, תבואו, תחזרו הביתה.
יהיה לו קצת קשה. אז זהו שלו. יהיה לו קשה. כי זו רשימה מאוד מוקצנת. ויהיה מאוד קל ליש עתיד, לכחול לבן, לרוח הציונית ששקד אפילו, לתקוף את הליכוד, לעשות קמפיין נגד הליכוד. נתניהו, כמו שאתה אמרת, רצה רשימה ממלכתית. נלחם מלחמת חורמה נגד דודו לניאדו, משתי סיבות. גם העניין של הממלכתי, וגם לא רצה שיהיה לו דילים, והוא רצה שיהיה לו סייע בתוך סייע. צריך לומר שעדיין יש סייע בתוך סייע, עדיין הדילים לא נגמרו לגמרי, נכון, היו הרבה מצבים חופשיים, אבל עדיין הדילים קיימים, הם שם, של קאט, של ביטן וכן הלאה. אבל יהיה עכשיו מאוד קל, לדעתי, למפלגות שרוצות לקחת את הימין הרך, כן. למשוך בחזרה. אז אני. נראה לי שאם אני צריך, אתה יודע, לנחש, נתניהו ילך על הקמפיין של הוצאת, עוד פעם הוצאת הליכודניקים המנומנמים מהבחירות הקודמות. הנה, חבר'ה, יש לנו פה רשימה, אנחנו כפסע, צאו להצביע. שם לדעתי המרכז, ואולי הסיפור של המלכתיות יידחה לצד, אבל זה עוד מוקדם. דיברנו לא מעט על אנשים ספציפיים. כן. על דודי אמסלם. נכון. שאתה אמרת שלדעתך... זהו, על דודי אמסלם אני חשבתי... תתנצל. אני קודם כל רוצה להתנצל. לא להתנצל, אני רוצה להבהיר. בתקשורת לא מתנצלים, מבהירים. אני חשבתי שדודי אמסלם יידחק בגלל הסגנון, מה שמכונה הסגנון, התחבר לדעת שממש לא, להפך, הוא מגיע לחמישייה הראשונה, הוא מדבר את מה שמרגישים הרבה מאוד ממתפקדי הליכוד, וגם הדרך שהוא אומר את זה, מקובלת עליהם, ולכן... אבל עכשיו אני אתן לך גם נקודה... לא יכולת ללכת... משהו חיובי. לא יכולת ללכת לנקודה. אתה ראית חייב להביא קודם כל את הנקודה השחורה, כי זה... בשבוע שעבר דיברנו על בועז ביסמוט. כוכב. כוכב. אמרנו, איפה הוא יהיה? אמרנו, היה אימורים, איכן השתבץ בועז ביסמוט. ואני אוכל את הכובע, מה שנקרא. לא חשוב, בוא נראה את הקטע, למה אתה אומר את זה? בבקשה. בשבוע שעבר. צריך להאמר איזה סיריה. וואו, זו שאלה טובה. אני מאמר לסערה שנייה. אני שלישית. שלישית? כן. אבל בהתחלה של השלישית אני מניע. לא בהכרח. אולי בהתחלה, אבל כן. באזור ה-25. אבל אתה יודע מה? שזה יקלט ויכול להיות שאתה תהיה צודק. לא, אני לא צודק, מסתמן. אני לא מתנצל, אני מבהיר. שירייה שלישית, אזור 25 ובמקום 27. כן. יותר בונזאי מזה קשה לנסים. כל הכבוד, אני אשר. תודה רבה לך. אפשר להמשיך. אנחנו רוצים עכשיו לדבר בכל זאת על נתניהו, ולדבר על המבצע שהיה פה, מבצע קטן כזה, מי שזכר. ואתה יודע, בתחילת השבוע היה נדמה שיש אחדות בעם, כמה אנחנו מתאחדים סביב מלחמות, סביב דברים רעים שקורים לעם שלנו. שוב, אחרי זה הפוליטיקה הגיעה. אבל תראה איזה קטע יפה. מה, אי אפשר ככה ללכת לבחירות? במקום הראשון. קיבלתי עכשיו עדכון מפורט, שמעתי את הדברים בקשב רב, נתתי מניסיוני כמה עצות, לא רק לגבי ההמשך, אלא לגבי תחומים שונים, לגבי תחומים שונים, ואני חושב שהעצות האלה יכולות להועיל מאוד למדינת ישראל. אני כמובן נותן גיבוי מלא לממשלה, לצה"ל, לכוחות הביטחון. אני רוצה להודות גם לאופוזיציה, לראש האופוזיציה נתניהו, שגילו אחריות ונתנו גיבוי לממשלה לאורך המבצע. כן, תבין, נפגשו סוף סוף אחרי 14 חודשים, ראש האופוזיציה מגיע לפגישת עדכון מדיני ביטחוניים, ראש הממשלה. סוף סוף, מזל שיש מבצע. ואפילו גם נותן עצות, תראה כמה חשוב זה. כן, זהו, אז ממש, אתה יודע מה, בוא, יש לנו את התמונות, את שתי תמונות, יש לנו אותם, הכנו אותם, השתי תמונות אחת שיוצאות... התמונות שיוצאות מהפגישה. שיוצאות מהפגישה, תמונה אחת של... מחויכת. כן, הנה, הנה. התמונה אחת זועפת. נתניהו מוציא את התמונה המחויכת, לשכת ראש הממשלה מוציאה את התמונה החמורת סבר, הנה היא, כמובן. אני אמרתי שזה יכול להיות הפעלה נהדרת בחופש הגדול, מצאו חמישה הבדלים והקיפו אותם בעיגול. יש. יש, לפחות חמישה. נתניהו כנראה רוצה להראות כמה אני בסחבק. הוא רוצה להראות שהוא סחבק, שהנה אני הגעתי לכאן, אני מגיע לפגישת עדכון, כל שאמרתם אני לא מגיע, לא נמצא, אני כאן, אני נמצא, טוב לי, טוב לי בחיים. ובא לי בכלילות גם, אני לא מתאמץ. לשכת ראש הממשלה מאוד התעקשה שתצא התמונה הראשונה. שאני יכול להבין, אתה יודע, עדיין היה מבצע כשזה יצטלם. כן. אנחנו לא בצחוק. איך אפשר לחייך? כן, בטח אנחנו לא מחייכים לנתניהו, עם כל הכבוד. כן. אבל אחרי זה הודעה לו. כן, הודעה לו, נכון. הודעה לו שהוא הודעה לזה וזה, אבל זה כמובן החזיק עד סוף המבצע. אנחנו סיימנו. למעשה סיימנו. עם הסרט הקטעים שלנו. אלא ש... אלא ש... יש פנינה. יש פנינה. הפנינה. הפנינה. מה קורה כשאתה שם סחי עם כוס צ'ייסר ביד? זה מה שקורה. בריאות, הצלחה, אושר. בהצלחה לכם בבחירות, אם תבחרו טוב, יש מצב שלכם חברי כנסת טובים. לחיים. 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 לחיים.
לא, כי קפה בוץ בפינג'אן, באמצע שום מקום, זה טעים, אבל קמפרי... הלו, מה זה התנועה הזו גם? הוא לא רגיל? הוא לא רגיל. אגב, הסתלבטה עליו אילת שקד, צייצה את זה ואומר, כנראה בשייטת לא נתנו להם קמפרי. אני חושב שיועז הנדל הוא האדם הכי סחי בפוליטיקה הישראלית. ביפר. בסדר, זה? מה ששלו שלו. מה ששלו שלו. מה ששלו שלו. אנחנו סיימנו, חברים יקרים, גם את התוכנית הזאת. נדב ולימלך, אני מאוד מאוד מודה לך. ניר קוזין, תודה רבה לך. אתם יכולים לצפות לנו בכל העת, אתם גם ככה עושים את זה עכשיו, ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, בטלגרם. חפשו אותנו גם באלקטור, אין ערך בחירות. אתם יכולים להשלים גם פרקים קודמים, אתם רוצים להיזכר בנו. מומלץ אפילו, שיהיה לכם המשך בחירות נעימות. אנחנו נתראה פה בשבוע הבא, נתראות.